ואנחנו עוברים לשיער. זה הזמן לדבר על הסיבות לשיער דליל והטיפולים האפשריים. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור אמיר קורן, מומחה לרפואת אור, שיער ורופא אסתטיקה, מנהל מרפאת שיער במערך לרפואת אור של בית החולים איכילוב במרכז הרפואי תל אביב. שלום לך. הלאה, ברוך הבא, מעיינים. אז אולי נפתח באחת הבעיות הכי שכיחות בקרב גברים ישראלים, הסיבות לשיער דליל. אגב, לא רק אצל גברים כמובן, אבל אתה יכול למנות את הסיבות העיקריות? כן, אז כמובן באמת יש הרבה סיבות לדלילות שיער או נשירת שיער. שתי הסיבות העיקריות הן בעצם אותה נשירת שיער הורמונלית או גנטית שכולנו מכירים. תורשתית. תורשתית, שבאמת משפיעה על כ-90% מהגברים הלבנים או 80% עד באיזשהו שלב בחיים, אבל גם באמת, כמו שאמרת, לנשים. למה הדגשת לבנים? יש הבדל? כן, בגברים לבנים השכיחות היא יותר גבוהה באופן משמעותי. אוקיי, אבל גם נשים. גם נשים, וזה מאוד חשוב. ההתקרחות אצל נשים היא שונה מזו של הגברים? היא שונה מעט במאפיינים שלה. באופן עקרוני הסיבה היא אותה סיבה. הסיבה היא ההורמונלית, אבל אצל נשים היא בדרך כלל יותר ברום הקרקפת, בצורה שגורמת פשוט ל... הרחבה של שביל השיער, מה שנקרא, בעוד שלגברים, ראו מקרה, זה עניין יותר של... הסנדלר לא הולך יחד. כן, לגמרי. אגב, אולי תשבור לנו ממש בקצרה כמה מיתוסים, חפיפות מרובות גורמות יותר לנשירת שיער, כן או לא? דווקא לא עניין של נשירת שיער, אבל חפיפות מרובות, טיפולי שיער בחום גבוה. אלה שאוספות את השיער לקוקו בדיוק. קוקו אדוק, נכון, יכול לגרום, דווקא קוקו אדוק כן יכול לגרום לדלילות שיער. הוא מושך את השיער. אבל הדברים האחרים שדיברנו דווקא גורמים יותר לשבירות שיער, לתחושה שהשיער משתנה בגלל שינוי. אבל זה לא הורס את השיער באופן תמידי, זה זמני. אם מפסיקים, יש סיכוי לשיפור בהמשך. אני רוצה לשאול אותך משהו שאני מודע, שגם אותי באופן אישי מטריד, עם הגיעי לאזור גיל 40. מתי אני צריכה להתחיל לדאוג? מתי נשירת השיער שלי הופכת להיות סיבה לבדיקה, או איזושהי משהו לשים עליו לב, ומתי זה טבעי? זאת אומרת, איך אני מאבחנת את עצמי לדעת אם נשירת השיער שלי היא מידתית? אז קודם כל נתחיל בזה שקשה מאוד להבחן את עצמך. אני חושב שאם את מרגישה, אני מתחיל בהרגשה, אם את מרגישה שיש הידלדלות שיער מתמשכת, אם יש נשירת שיער משמעותית, תמיד כדאי לבוא להיבדק, כי יש הרבה גור... רופא אור. רופא אור, כי צריך לבדוק את השערה, את הקרקפת בצורה הנכונה, עם המכשור המתאים. ובעצם אם את מרגישה שיש לך נשירת שיער משמעותית, מדברים על מספרים מעל 150 שיערות ביום, אבל אני חושב שאם את כבר רואה שיש הידלדלות ונשירה משמעותית, צריך ללכת לרופא. ומה הטיפולים האפשריים כיום? אז כמובן שהטיפולים הם תלויים בסיבה, אבל אם התחלנו והדגשנו את הנושא ההורמונלי גנטי, אז כאן יש מגוון של טיפולים. זה מתחיל בטיפולים במריחה, עובר לטיפולים בכדורים כמו הפינסטרייט שכולם מכירים, ומאושר FDA לגברים, לא לנשים. יש טיפולים התערבותיים, כמו לדוגמה טיפול בפלייטלט ריץ' פלזמה. מה שנקרא PRP, הזרקות PRP. נכון. קידוחים הקטנים האלה בראש. קידוחים זה, כן, אבל זריקות קטנות בקרקפת. והשלב הבא של הטיפולים, ניתוח? אז יש עוד שלבים, יש הזרקת הגזע שאפשר לעשות, ואם מדברים על השתלת שיער, אז יש השתלות שיער מלאות, ומי שלא מתאים, יש גם הזרקות שיער סינתטיות מצוינות שיכולות לעשות שיפור. יש המון המון אופציות. יש פתרונות. יש פתרונות. והתכשירים שרוכשים ברשתות הפארם שונות, הן לא בהכרח סתם מסחטת כסף, הם יכולים לעזור. תלוי במקרה, אבל זה מאוד תלוי במקרה. ללכת לרופא. הכי טוב ללכת לרופא, בתור התחלה בטח. דוקטור אמיר קורן, תודה שבאת אלינו. תודה רבה. טוב, העניין הבא שלנו, שימו לב, חנות חדשה, מיוחדת, שנועדה לעזור לכולנו לשמור על היגיינת הפה שלנו, Dent & Chow.